אנחנו בקבר של רבי מאיר בעל הנס, ואם אתם צריכים עכשיו, הסתכלו על הקבר ותגיד את מה שהוא אמר לנו להגיד, ענני דמהיר, ענני דמהיר, או ענני, ענני, אלוקה דמהיר. זה הצד של הגברים. ירושלים, אגב, זה כאן. פה זה הצד של טבריה. הצד של הנשים. בואו נראה לכם את טבריה, המקום מדהים. כל הכל. הצד של הנשים. הצדקה זה אחד הדברים היותר מיוחדים שיש פה. תראו איזה נוף יפה. טבריה וים כנרת.